שלום, אני צריך שפיצן, מה נשמע? הבנתי, אני רוצה אבל לשאול אותך שאלות, יוסף. יוסף בר, איש עסקים שחובותיו עומדים על מעל 2.5 מיליון שקלים, הוא איש מכירות מצוין. אמרתי לו, מי זה אתה? אומר לי, אני קוראים לי יוסף בר. מסרתי לו 18,500 שקל. ואז אנחנו עושים את המסעודר, ואתה יודע כמה שניות. מי מוכר 150 מיליון דולר וכמה שניות? זה הזוי, זה מטורף משוגע. הוא יחליט מהמדוקות, הוא הגיע, ואז יצא מהחדר, הוא לקח לי איתנו את הכסף. אבל יוסף, יש לי שאלות כעיתונאי שאני רוצה לשאול אותך. רגע, בוא, תשאיר אותי בהשגה, תראו, נו, באמת. אתה לא רוצה לענות לשאלות שיש לאנשים לגבי TMC? בשנת 2015 הוא הציג את עצמו כמנהל חדר המסחר של חברה אלומה מאיה בתולה ששמה מאניליין. מה זה הסיכון? אין דבר כזה ללא סיכון? אין דבר כזה. אז הנה מצאנו כזה דבר שנקרא עסק ללא סיכון. החברה הבטיחה רווחים לא הגיוניים שיכולים להגיע לעד 3,000% מההשקעה, גייסה כספים ממשקיעים, וכעבור כמה חודשים נעלמה, והותירה אחריה משקיעים מאוכזבים. מאניליין, להעז, להבטיח, לקיים. המחזורים שנוצרים מהפעילות שלנו הולכים וגודלים ועוברים את המאות ואת המיליארדים של דולרים בחודש. בר הסביר אז שלמרות תפקידו המרכזי, הוא בסך הכל היה עובד בחברה והפסיד כסף כמו משקיעים אחרים. והנה שוב, בחודשים האחרונים, הוא מעורב בפרויקט בעייתי. שוב הוא רק מפיץ של הפרויקט, ואין לו שום אחריות על הכספים של המשקיעים האחרים. הלו, יוסף יוצר. כן. רציתי לדעת מה קורה עם ההשקעה שלנו בחברה, עבר כבר 30 יום, מאז שקיבלנו את ההודעה. החברה שלחה דוחות הפסד, אני לא יודע אם זה נעשה בכוונה או שלא, זה היה אחרי הסיום. אני לא יודע אם הפסידו את זה בכוונה, אבל הפסידו את הכסף במסחר. הם הפסידו את הכסף במסחר. כן. שלוש שנים אחרי הנפילה של מאניליין, בר שוב בעניינים, והוא מציג את עצמו בחודשים האחרונים כמפיץ של חברה בינלאומית ששמה TMC, המציעה למשקיעים תשואות דמיוניות. מספרים לי שזו חברה עולמית, חברה בינלאומית בעצם, שנותנת תשואה פנטסטית של 4% לחודש. אני 25 שנים מורה ועזבתי את הוואר, רציתי תחום אחר, והעיתון היה כתוב חברת התרחבות, אנשים מפיקים פה לחברי הארץ, לא מחברות, לא שיבות, ונסים למורות ולמנהלות. אז כשראיתי את המודעה הזאת, אז אמרתי טוב, אני אבדוק מה זה. החברה הזמינה אנשים לכאורה לרעיון עבודה, אבל אז כשהגיעו, התברר להם שכדי להיות סוכני מחירות של החברה, עליהם להשקיע מכספם. הגעתי לפגישה, נתתי שם מלא נשים שלא מבינות, לא יודעת, כולם לא יודעות. ישבנו, היה שם דורון אלימלך, שגם הוא דיבר מהר מהר מהר, לא נתן לשאול שאלות. ניתח את זה, נראה את זה, שולחים להתאפשר שמה. שהכי הכי הכי היה ברור, שמקבלים המון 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 תשואה. מי שמשקיע פחות מ-40,000 שקל, לא מדברים את זה בכלל. ואז בסוף הוא אמר, שמי שרוצה לעבוד פחות, צריך להפסיד $1,000 לפחות. קשה להאמין, אבל האנשים שהגיעו לרעיון עבודה נדרשו להשקיע לפחות $1,000 בשביל להתחיל לעבוד. אתם יודעים מה? בדרך כלל מינימום השקעה אצלנו זה $10,000. $1,000, בגלל שאנחנו מכניסים אתכם פה רק, תשימו את הכסף רק בתור נציגים, שימו $1,000, זה מספיק לנו. בניגוד למאניליין, שבה היה לבר חלק מרכזי במצגות, כאן היה לו תפקיד קצת אחר. על פי עדויות רבות, הוא אסף את הכספים מהמשקיעים. אז היא אמרה שאחד השני מסוגר אמור להיכנס ולקחת מאיתנו לכסף, זה לא קשור אליה. ובאמת, אחרי כמה דקות הוא הגיע, ואז היא יצאה מהחדר, הוא לקחת מאיתנו את הכסף. שלום יוסף, מה שלומך? הכל בסדר? תראה, אני באתי אליך כי יש לי כמה שאלות שנוגעות ל-TMC. מה זאת אומרת? אתה היית נציג שלהם, נכון? לא היית נציג? לפני חודש הודיעה החברה על הפסקת פעילותה, ואתם לא תאמינו מי יתנדב לסייע. אם נתנו לי כסף, אני סוחר מזה, אני הרי מנהל תיקים. ואת כל הרווחים הם מקבלים. אתם תבחרו, אם אתם רוצים להשתתף בתיק הזה שאני מנהל בשביל האנשים להביא לי בשמחה. חלק מהאנשים הביאו לי כסף, והם כבר מקבלים את הכסף שלהם חזרה ממני. והתנדבו, שמתי את זה בתיקים שלי ואני נותן להם. הם נתנו לי כסף חדש, נתנו לי עוד $1,000 או $20,000. כן, שמעתם נכון. איש העסקים השקוע עד צוואר בחובות משקיע בעבור הלקוחות שכבר נחוו את כספם,
והוא אפילו מציג את עצמו כמנהל תיקים, אף על פי שאין לו רישיון לזה. שכרתי בשוק ההון אצל חברות ישראליות דווקא, וכששכרתי בשוק הזה, שכרתי בזזיתיות, בנסות מרוקאי. ושכרתי, קניתי, מכרתי, בסוף יום יצאתי עם הלשון בחוץ. התברר שגם ב-2015, אחרי שחברת מאניליין הפסיקה את פעילותה, הציע בר ללקוחות שנפגעו הצעה דומה. לטענתו, אז זה לא הייתה יוזמה שלו, אלא של המשקיעים. יש אנשים שיש להם שאלות. האנשים האלה שם כספים בטימזי. ומה עם הכסף שאנשים אומרים? אנחנו נתנו ליוסף ביד את הכספים. בוודאי שכן, אתה חתום, אני יכול לראות. סליחה, אל תיגע בי. אני רציתי, מי אתה? אני עיתונאי, אני כתב של ערוץ 11, ויש לי שאלות ליוסף. אם יוסף לא רוצה אז עכשיו הרשות לניירות ערך חוקרת את הפעילות של חברת TMC, וייתכן מאוד שיהיו לה גם כמה שאלות ליוסף בר. אבל למשקיעי החברה זה כבר לא יעזור. יוסף בר מסר בתגובה: שימשתי מפיץ עצמאי של חברת TMC כמו כל האנשים האחרים שעימם שוחחתם. כנראה שאני קורבן של חוסר מזל, ובשל כך הייתי מעורב בשתי החברות שהוזכרו בכתבה. אבל הייתי מעורב בהרבה פרויקטים בארץ ובעולם שהצליחו מעל ומעבר לכל דמיון. הביטוי מנהל תיקים איננו נכון, וכנראה מדובר בהבנה שגויה של דבריי. לא הצעתי לאף אחד להשקיע את כספו, היו כמה שביקשו זאת ממני. אני מקדיש ממרצי ומזמני לעזור ליהודים יקרים, בזמן שאנשים אחרים התעדו, נעלמו ואינם עונים.